אחר הצוהריים טובים, אני מתכבד לפתוח את ישיבת ועדת הכספים. ולא כמו כל הוועדות שפתחתי בתקופה האחרונה או בכלל בשנים האחרונות, מצב שהוא בלתי מתקבל על הדעת. הנביא אומר, על מי עשה השם ככה לארץ הזאת, מחרי האף הגדול הזה. דבר שאנחנו, בוודאי לא בני הדור שלנו, לא מכירים. המציאות הזאת שרוצחים ושוחטים ילדים, אחד ליד השני, אמא ליד הבן שלה. מציאות של דברים שאף אחד מאיתנו לא האמין שזה קיים. רוע כזה גדול, עוד יותר גרוע מדאעש. כל כך הרבה, בסדרי גודל כאלה. לנצל סיטואציה כזאת ולהרוג ולשחוט ולפגוע. דבר שאי אפשר לתאר אותו. אף אחד מאיתנו לא נרגע מהעניין הזה ולא יכול להירגע. המציאות הזאת היא מציאות שהיא בלתי מתקבלת על הדעת. אבל מה שאנחנו ראינו בהיסטוריה של העם היהודי זה עוד יותר גרוע מכל מה שלמדנו, מכל מה שקראנו. מציאות שהיא בלתי ניתנת לתיאור. אני מבקש להקדים ולומר לפני שאנחנו מתחילים את הדיון, שהוא בעיקרו טכני. יש לו גם משמעות, משמעות ציבורית ודיון שאנחנו נצטרך לקיים עליו עכשיו. אני רוצה להגיד לחברים, חלקם פנו אליי בנושאים שמטבע הדברים זה ברור שהם מבקשים לקיים את הדיונים האלה. אני אומר לכם, כך נהגתי בעבר ולא היה, לא הייתה מציאות כזאת כמו שהיא עכשיו, אבל אני לא מתכוון שבוועדה כאן אנחנו נרפה מהעניין הזה. התפקיד של ועדת הכספים הוא תפקיד, הוא מקבל עכשיו משמעות מאוד דרמטית, מאוד משמעותית, בכל הנושאים הכלכליים שעומדים על הפרק.